שלום חברים, אם רכשתם טרקטורון של קנם, ככל הנראה הוא מצויד בקננת. הנה מספר דברים שכדאי לדעת על זה. הטרקטורונים של קנם מצוידים בקננת מקורית של וורם, בעלת כושר גרירה של כ-1400 קילו, מה שמספיק לחלץ אתכם כמעט מכל סיטואציה. הטרקטורונים של קנם נועדו להגיע למצבים הקיצוניים ביותר שיש. לפעמים נגיע למצב שבו הגלגלים אינם אפקטיביים יותר. מצבים לדוגמה, החלטנו לשחות בבוץ. החלטנו לטפס סלע מוגזם במיוחד. או כל סיטואציה שבה הגלגלים מאבדים אחיזה עם הקרקע. בעצם אנחנו מטפלים את הקנן. יש לנו שתי אפשרויות. הראשונה היא בעזרת המתק שנמצא על הכידון. צד ימין אין, צד שמאל אאוט. אופציה נוספת היא ידנית, בעזרת הברז האדום שנמצא בשמאלה של הקננת, עם כיוון השעון שחרור, נגד כיוון השעון נעילה של הברז. בשלב הזה, הכלי תקוע, הקננת משוחררת, והעמוד הזה ישמש אותנו כנקודת עיגון. בשטח נשתמש בעצים, סלעים וכלים אחרים על מנת שישמשו לנו כנקודת עיגון טובה. את הכבל אנחנו מושכים סביב נקודת העיגון, מותחים מעט ומחזירים חזרה. בשלב הזה הכלי מעוגן. במידה ופתחנו את הקננת באופן ידני, לא לשכוח לנעול את הברז חזרה. את הקננת נפעיל כשהכלי מונע, הקננת צורכת הרבה חשמל. הילוך הנסיעה לפנים או ניוטרל כשאנחנו מחוץ לכלי. יש מספר דברים שנקפיד לא לעשות. לא פארקינג, לא בלם יד משוך. חשוב מאוד להקפיד לא לעמוד, לא ליד הכבל ולא ליד נקודת העיגון. הקננת מסוגלת לגרור עד פי שלושה ממשקלו של הכלי. הסיבה לכך היא, העומסים המופעלים על הקננת והכלי כתוצאה מתוואי השטח. הבוץ עליו צללנו, או הסלע שעליו התיישבנו, או זווית הטיפוס. בסיטואציה כזו נשמע את הקננת עובדת אך לא מסתובבת. נעצור מיד את פעולת הקננת וניתן לה להתקרר. כעת נחזיר את הכבל למקומו ונעשה את זה באופן הבא על מנת לשמור על תקינותו. יד שמאל אוחזת בכבל מעט קרוב לפתח היציאה של הקננת. יד ימין לוחצת על כפתור האין כשאנחנו מחזירים לרוחבה של הקננת את כל הכבל. עכשיו שחילצנו את עצמנו ניתן לחזור וליהנות בשטח שוב.